שאתה עולה על המטוס, לוקחים את הדלת ואתה לא חושב, הגוף כאילו קופץ לבד. רעש, רעש מטורף, ואז אתה מרגיש את כל הגוף כזה נשאב, ובום, מצנח פתוח. רואה את המצנח, אתה רואה את האוויר, אתה כאילו לא בעולם לאיזה דקה. חוויה שבחיים לא חשבתי שהיא תקרה, אי אפשר לדמיין, אבל זה משהו שהוא נשאר איתך אחר כך.